באב, והתחושות מאוד חזקות, שכל שהזמן עובר, החלל זה גמטריה חיים. דווקא יש מתים, שכשהם מתים, הם בעצם יוצרים את החיים. ראיתי משהו מאוד מתאים לאותם קדושים שהיו איתנו, ושלכאורה הם לא נמצאים, וזה בדיוק נקודת השחייה וההשתחוויה. כי שחה, איך זה אפשר? אפשר נפשי, דווקא אז בינינו, קומה יצאתנו. בלי שאנחנו הולכים שכוח, כזה שהוא כביכול לא יכול לפעול. מה הכוונה? יש נבואה שאומר, ושח גבוד אדם ושפל לרום האנשים, ונשגב השם לבדו ביום ההוא. מתי? הקדוש ברוך הוא לבדו. יישגב ביום ההוא, ושח גבוד האדם ושפל לרום האנשים. ככל שאנחנו נדבק יותר לאפר, רוממו. אנחנו נתרומם, הקדוש ברוך הוא יתרומם. כלומר, יש כאלה שנמצאים באפר, הדוח האפר, נגיד עמיתך, לכאורה יש אפר שמתים, ומהרגע הזה לא שומעים עליהם. ויש אפור. ראיתי בשירת אורי צבי גרינברג, שהוא מדבר על אותם קדושים, והוא אומר ככה, הם היו בחירים, כלומר הם בחרו, רוננים קולם נדם, כביכול כבר לא איתנו, בני גזע דוד, שנפלו וחרבם בידם, ופשוטים וחמודים כדוד הנער, ממשפחת הרועים, והם יודוך האפר, אלוהים, אפר גוללם אינו אפר מוות, האפר שאנחנו משתחווים, זה אפר חיים, כשאנחנו משתחווים, אנחנו מקבלים כוחות חיים אלוקיים אינסופיים, העבודה הנפלאה המיוחדת שכל זיקה אותנו בימים המיוחדים האלה, זה פשוט הכנה להתרוממותו של בית השם, להתרוממות של הקדוש ברוך הוא, וגם שהוא לבדו יפעל, שאנחנו רואים כל כך הרבה אנשים שחושבים שהם, לא, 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 שאנחנו נתן להכתיר אותו, בזה שאנחנו נתבטל ונהיה שכוח, ההתלבטות בעולם הזה זה בין התבלטות להתבטלות. זאת ההתלבטות, בין הגאווה לענווה, תם אותיות. ההתבטלות זה הביטול הזה. והוא אומר ככה, שימו לב למילים שהוא צריך להגיד. ממין זה עפר יצרת קדם אדם? ממין זה הר הבית? העפר והסלע. זה השיר שהוא כתב ככה. הם יודוך עפר ממין זה, הם על מוות. זה חיים פה, זה לא עפר. זה הכל חיים כאן. אין אמת זולתם ואין הוד מלבדם, הוד זה בית המידש, ואנחנו ביקום זולתם אינם אלא חיים בזכותם, בזיבם גם נזבד. המביט לחברם חדל להיות עבד. אנחנו מסתכלים על הקדושים האלה שברצם מה ודירי כוכב ציבם, דווקא כשהם לא נמצאים, החלל הזה מחולל, יוצר אצלנו בעצם קדושת החיים. כשאנחנו מתבטלים לאדמה, ולאדמה הקדושה הזאת היא אדמת חיים, היא לא אדמת אפר. היא אדמה שבעצם מרוממת דרך הביטול שלנו את קודשא בריחו, שנזכה לדעת השם. זה נראה לי מחפר. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, צריך כמו שהרב אמר, קודם כל אפר, ואז התרוממות. יש שני סוגי אפר. יש אפר בדין חס שלום, של אנשים מתים, באפר. אבל פה הקדוש ברוך הוא אומר, בואו תעשו אפר של חיים. בואו תעשו השתחוויה, וזה יחפר, במקום אפר, אפר של חיים, יחפר על אפר הזה של מיטה, וזה יזכה אותנו, בלי ברחמים, בלי דין, בלי צרות בעזרת השם. אמן. רבי חיים הקדוש.